בוגרי הציונות הדתית שנופלים, איך אתה יכול להסביר את העובדה, אתם באמת משלמים מחיר מאוד גבוה בדמים, ועדיין זה לא גורם לחברה שאתה מייצג לבוא ולהגיד אנחנו נרתמים? אין לי איך להסתכל להם בעיניים, אבל יש משהו אחד שאני רואה אותו גם. אני רואה את המחיר שהם משלמים ביציאה מהדת, שזה התשובה למה אני לא נמצא שם. אתה יודע מה יותר גרוע מלצאת חילוני מהצבא? למות בקרב, שנקטעת לך רגל. מה יותר גרוע מלדאוג שהבן שלך יחזור בשאלה? לדאוג שהוא לא יחזור, שהבעל שלך לא נמצא כבר הרבה מאוד ימים בבית. ההורים שלי, אני הילד היחיד שלהם שחזר בשאלה. ואני מבטיח לך שכל לילה לפני שהם הולכים לישון, התפילה שלהם על כל הילדים שלהם והנכדים שלהם שנמצאים בחזית, וכולם אנשי תורה. זה לא שאני אחזור בתשובה, אלא שהם יחזרו מהקרב. ומי שמדבר ככה, הלב שלו לא במקום הנכון, הוא צריך להתנצל. והאמירה האחרונה, אני רוצה להגיד זה לחילונים. פינדרוס, אחרי כל מה שהוא מדבר על החינוך החילוני והכל, שיוצאים בחזרה בשאלה. החינוך החילוני, 76 שנה, מוציא אנשים שמוכנים למות בקרב למען מדינת ישראל. זה שווה הרבה מאוד דפי גמרא. פינדרוס צריך ללמוד את זה, להתבייש בעצמו ולהתנצל, והחרדים צריכים להתגייס. זה לא קשור לשום דבר אחר. אני רק רוצה להגיד